שלום, אני מעוז מחברת אלינה טכנולוגיות. בסרטון זה אדגים את מערכת הקונפוקל למדידת ציפויים פולימריים וביופולימריים על סטנטים. עיקרון המדידה של המערכת הקונפוקלית מאפשר מדידת עובי של חומרים שקופים כמו זכוכית או פולימרים. ערך העובי נמדד ברמת דיוק מיקרומטרית באמצעות חיישן אחד בלבד. ניתן להתאים פרמטרים ספציפיים לחומר כגון מקדמי שבירה באמצעות ממשק האינטרנט. חיישן זה מבית מייקרו אפסילון מאפשר מדידת עובי ציפוי ללא מגע ומכיוון אחד של עד 6 שכבות. תכונה המאפשרת מדידת עצמים רב שכבתיים שקופים. יתרון משמעותי של החיישן הוא שאינו דורש ידע מקדים רב וקל לתפעול. החיישן בנוי מראש של החיישן, מסיב אופטי שמחובר לבקר. בתוך הבקר מתבצע עיבוד הנתונים, ולאחר עיבוד נשלח המידע למחשב דרך כבל תקשורת. לאחר סטאפ ראשוני וכיול ניתן למדוד עובי בדיוק של עד מיקרון בצורה נוחה ולתעד את התוצאות. כעת נציב את הסטנט בטווח המדידה של החיישן וננסה למדוד עובי במיקום מסוים. ניתן לראות שאנחנו מודדים במיקום הזה 49 מיקרון עובי, וכאשר נסובב נקבל למשל במיקום הזה 36 מיקרון. במידה ויש צורך ניתן גם לתקשר עם בקר מתוכנת דרך שלל פרוטוקולים ולבצע אוטומציה לתהליך. בעזרת פורטפוליו רחב של חיישנים ניתן למצוא פתרון לרוב האתגרים במדידות ללא מגע ולחומרים שקופים. לקבלת מידע נוסף על החיישנים תוכלו ליצור איתנו קשר במייל המצורף בתיאור. תודה רבה.